את הבנת? אני חושבת שהבנתי. אני אענה בדוגמה, תגידי אם הבנתי. מתישהו שנפרדתי מחבר, הייתי מאוד עצובה, ממש לא פרידה. שבוע ראשון רק בא לי לבכות, ונורא באסתי לעצמי, שמה, מה, אני אפסיק לתפקד עכשיו, אני אשב לבכה. ואז יום אחד אמרתי, אני אשב כל היום ולבכה. מה תעשי לי? אמרתי לעצמי. זה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לשבת ולבכות, ואני לא רוצה להלקות את עצמי על זה שאני רוצה לשבת ולבכות. בדיוק. אז לזה התכוונת? בדיוק. אבל זה אמור לבוא לך באוטומט. זאת אומרת, לא היית צריכה להתאמץ להגיד, כי לא אמור לבוא לך באינסטינקט הטבעי. הלך לבכות, תבכי, כי לא צריכה לשכנע את עצמך שזה בסדר. אבל היה כמו הפצוע, את הכעס הזה של למה אני סובל ולמה לא... נכון, נכון, נכון. למה אני רוצה לא לסבול ולמה ולמה. אבל אני אגלה לך סוד, שאם באמת היית מכילה את עצמך כאשר את בוכה, אז ממילא גם לא היית בוכה. אם כל כך היית מקבלת את עצמך, גם למרות שאת לא בסדר, הרי מה היה? היה פה הלקאה עצמית, למה אני בוכה, למה אני לא בסדר שאני בוכה, למה אני לא מתמודדת? אז אמרת, לא, אני צריכה לקבל את עצמי. אבל אם היית אוהבת את עצמך מספיק, למרות שאת בוכה, ממילא לא היית בוכה. כי למה בכית? כי הרגש שלקחו לך משהו טוב מהחיים. היה לי כל כך טוב, איפה זה נעלם? אבל אם היית כל כך אוהבת את עצמך בכל מצב, אז ממילא לא היית בוכה שזה נעלם. לא יקחו את הרע. כי זה כאילו לא משנה אם הוא בלי.